לו היו לי האמצעים, הייתי בונה בית יתומים בגליל. הייתי בונה שם חדרי אוכל וחדרי שינה מרווחים. ולעצמי, בטרס על גג הבית, חדרון קטן, עם קירות שקופים. דרכם ניתן יהיה לצפות על כל הזריחות, כל השקיעות כולן. ולכתוב בלילה, תוך כדי צפייה בכוכבים. שלושה ימים נותרו לי לחיות. בעוד שלושה ימים ייקחו אותנו לטרבלינקה. אותי ואת הילדים שלי. כמה התנגדתי להיות יהודי. הרי פשוט רציתי להיות איש העולם. מה רע בזה? נו, הנה כולם כאן. אלה שרצו להיות יהודים ואלה שלא רצו. שרצו להיות אנשי העולם, פולנים. כולם התאספו כאן. 700,000 מאיתנו בגטו של ורשה. וככה זה קרה באמצע המאה הנאורה הזאת, בעיר המהוללת ורשה. אני לא רציתי להיות יהודי. אני זוכר איך הכל התחיל. בחצר מתחת לעץ נקברה ציפור שיר אהובה עליי, ואני רציתי על הקבר שלה לשים צלב. אבל הבן של שומר הבית אמר לי שהציפור הייתה יהודייה, וגם אני יהודי. ואילו הוא פולני קתולי, ויגיע לגן עדן. ואם לא אגיד מילים מטופשות ואביא לו סוכר גנוב מהבית, אגיע לאחר המוות למקום שאולי איננו גיהנום אמיתי, אבל בכל זאת, חשוך. אני פחדתי ממקומות חשוכים. המוות, יהודים, גיהנום. גן עדן יהודי אפל. היה על מה לחשוב. כמה קשה לרדת מהמדרכה לכביש, ולעלות בחזרה מן הכביש למדרכה. אבל אני צריך ללכת, כיוון שאני מנהלו של בית היתומים היהודי. הילדים שלי צריכים לאכול, אפילו בזמנים הנוראים ביותר, במקום הנורא ביותר עלי אדמות. כאן גטו של ורשה. דבר אחד לא מרפה ממני,
לא להשתגע ממה שאני רואה, ממה שאני נוכח סביבי, מהצפוי, מכל מה שאני יודע. ואני יודע שנותרו 3 ימים. ילד צריך להיות בריא מבחינה גופנית, אך זה לא מספיק. ילד צריך להיות מאושר, מאושר כל רגע מחייו. את זה אני, כרופא, לא יכולתי להעניק למטופלים שלי. אז עזבתי את בית החולים, והקימותי את בית היתומים. החלטתי שאוכל לעזור לנשמה של ילד. רופא פסל. מפסל את נשמתו של ילד. נשמה, לא פחות ולא יותר. אך אולי נמסרתי לשאיפה שקרית. עכשיו, לאחר 30 שנה, אני יכול להגיד בביטחון, אנחנו הצלחנו לעשות הרבה מאוד. בנינו רפובליקה של צדק, והגוף העליון שהיה הפרלמנט. היה לנו בית הדין שלנו שהשתוקק לצדק באמת. פעלנו על פי חוקה שיהיו בה 1,000 סעיפים. ילדים חיברו אותנו. כל אחד היה יכול לקבל אזרחות. הילדים עצמם קבעו מי אתה ברפובליקה. חבר, דייר, דייר חסר אכפתיות או נטל. כולם רצו להיות חברים. היה לנו עיתון משלנו שהיה בעצם מוסף לעיתון האמיתי, אב הקרס שהופץ בעיר. היו לעיתון שלנו 3 אורחים. אחד זקן עם משקפיים, שהשכיח שלא תהיה אנדרלמוסיה. ילד עורך לבנים וילדה עורכת לבנות. היו לנו 200 כתבים קבועים. ניסיתי לגדל את הילדים לקראת העתיד. זאת המלחמה הרביעית שלי. האם לא יותר מדי בשביל חיים של בן אדם אחד? קודם הייתה מלחמה בין רוסיה ליפן, אחר כך מלחמת העולם, אחר כך בין רוסיה לפולין. כולן הסתיימו בהרס, סבל, תבוסה. במלחמה התחלתי לכתוב את ספרי הראשון הגדול, איך לאהוב ילדים. כתבתי אותו תחת ההפגזות בבית חולים שדה בתוך דם וסבל. איך יכולתי עוד
להגן על ילד בתקופה של טירוף דעת ושנאה. שישים וארבע שנים מלאו לי. לעסק קשה להיוולד ולחיות. עכשיו נותרה לי משימה קלה בהרבה. למות. לאחר המוות ייתכן ושוב יהיה קשה, אבל אני לא חושב על זה. הייתי רוצה למות במחשבה צלולה ובלי לאבד את אשתונותיי. אני לא יודע מה אגיד לילדים. באותו הרגע. שטיין, אוס, אוס! אני הייתי עדה בריצת של קורצ'ק וילדיו. קורצ'ק והילדים הלכו בנפרד מכולם. זה היה נראה כאילו הם הולכים לטיול. היה זה כאילו מלאך החיים ירד אל תוך הפחד הזה, אל תוך האימה הזו, אל ציפייה לקראת הסוף.
שנרחן עליהם ואמר להם משהו. אני שמעתי קטעים מתוך המשפטים. הוא סיפר לילדים את הסיפור על המלך מתיוש. מי זה צעק הקומנדט? אמרו לו שזה קורצ'אק והילדים. זה אתה שכתבת את פשיטת הרגל של ג'ק הקטן? האם זה ישפיע על משלוח הקרון? פשוט קראתי את הספר שלך כשהייתי ילד. זה ספר טוב. אתה יכול להישאר דוקטור. וילדים... בלתי אפשרי דוקטור. הילדים ייסו. תעוד בעתך. הילדים באים לפניי. אם כך, אמר הקומנדט, בחרת אתה בעצמך בגורלך. אני הייתי עדה בריצת של קורצ'ק וילדיו. קורצ'ק והילדים הלכו בנפרד מכולם. זה היה נראה כאילו הם הולכים לטיול. היה זה כאילו מלאך החיים ירד אל תוך הפחד הזה, אל תוך האימה הזו, אל ציפייה לקראת הסוף. הזמן רחן עליהם ואמר להם משהו. אני שמעתי קטעים מתוך המשפטים. הוא סיפר לילדים את הסיפור על המלך מתיוש. מי זה צעק הקומנדט? אמרו לו שזה קורצ'אק והילדים. זה אתה שכתבת את פשיטת הרגל של ג'ק הקטן? האם זה ישפיע על משלוח הקרון? פשוט קראתי את הספר שלך כשהייתי ילד. זה ספר טוב. אתה יכול להישאר דוקטור. וילדים... בלתי אפשרי דוקטור. הילדים ייסו. תעוד בעתך. הילדים באים לפניי. אם כך, אמר הקומנדט, בחרת אתה בעצמך בגורלך.
אנחנו לא נותנים לכם אלוהים. כל אחד מכם צריך למצוא אותו בנפשו. אנחנו לא נותנים לכם הולדת. צריך לרכוש אותה. על ידי העמל של הבינה והלב. אנחנו לא נותנים אהבה לאדם. אין אהבה בלי סליחה. והסליחה זו היגיעה. וכל אחד צריך לקחת אותה על עצמו. אנחנו נותנים לכם השתוקקות לחיים טובים יותר, שעדיין אין, אבל עוד יהיו. חיים של אמת וצדק. וייתכן שההשתוקקות הזו היא שתביא אתכם אל האלוהים, המולדת והאהבה.